זה שלום, כולם כאן רם טבעי, והיום אנחנו הולכים לשחק ב-Who's Your Daddy, וכן, המשחק הזה בעצם, מה שעושים במשחק זה בעצם יש אבא ובן, עכשיו אני האבא, ויש את התינוק, הבן, הנה התינוק שלנו. אבא! מה שאמור להיות בדבר הזה זה בעצם, התינוק צריך לנסות ולהתאבד בעצם, והאבא צריך לנסות לעצור אותו, לגרום לו שהוא פשוט לא יעשה את זה, וכן. אני גם צריך לנסות פה לסדר את כל הדברים לפני שהאמא תחזור, כי האמא כאילו הלכה, היא צריכה לחזור, אז מהר צריך לסדר הכל ולגרום שהתינוק פשוט לא יתאבד לו. ננסה להרים את הקובייה כשאני עליה. חכה, אני מסדר פה את הדברים. איפה אתה? הנה אתה. לא. רגע, חכה, תינוקי. אתה נראה כמו זחל, איכס. נמאס לי מהחיים, יאללה, עזוב אותי. מה? אני הולך להתאבד. לא, תחזור לפה. תביא את הפח. תביא את הפח. רגע, חכה. חכה. אני פותח. לא, חכה. אני למה יש פה כל כך הרבה תמונות של בננות? תשב פה בשולחן לאכול, אני אכין לך אוכל. איך אני אעלה למעלה? תקפוץ על הזה, אתה יכול? אוקיי, בוא ננסה. רגע. הבעיה שאני עדיין מתבסס, יש לך עוד אוכל? כן, יש לי בננה. אתה רוצה בננה? אתה הולך לנהוג כאילו? עכשיו אני אלמד אותך איך לנהוג, אבא. למה אתה ירוק? כי אולי כי אני אכלתי נייר ואני אכלתי בטריות. אוקיי. זה השיעור הראשון. אני עומד להכניס פה את המפתח. קודם הצלחתי. עכשיו אני אפעיל את זה. זה נפל. זה פועל. הנה, תראה. אללהו אכבר! בייבי מתתי. כן. נכון, מתת. אבא, מה אתה עושה? איך אני לוקח אותך? אתה פשוט לוחץ עליי עם זה. הנה, בקש ימני. תינוקי. לאן אתה מביא אותי, אבא? לחדר שלך. עכשיו תישאר פה. אבא? לא. מה זה הדבר הזה? יש פה פטיש? פטיש. בן. לא בן. פטיש. לא, רגע. אל תתקרב לשולחן. הטלוויזיה עוד שניה נופלת. מה עשית, אבא? מה אמרת? אופס, שברתי את זה בטעות, שיט. אתה צוחק עליי? אכלתי את זה. אני אכלת? אכלתי זכוכית. אוקיי, אבא, אני רוצה היום ללמוד לכבס כביסה. אז חכה, בוא נלך לקחת כביסה. אמא השאירה את זה על המיטה, בואו ניקח את זה. בואו ניקח את הג'ינס הזה. אוקיי, תינוקי, אתה רואה את זה? אני עושה את זה. יש את הבגד, יש קצת חומר ניקוי, ויש מכונה. אתה יכול... בן, מה אתה עושה? שום דבר. אתה שתית את זה כאילו? כן. תראה, לוקחים את הבגד, שמים בתוך המכונה, לוקחים את זה, ואז פשוט... אני בא עם זה. ככה, שמים את זה, סוגרים את זה, ואז מפעילים. אתה הבנת? תינוקי? אבא! תינוקי? אבא! what the shit, מה אתה עושה? מפגר. זה החוצה מיד. זהו, זה הסף של החיים שלי. ביי תינוקי. אבא, אני חייב להתקלח. איפה בוא נתקלח. אבל אני מקלח אותך, כן? טוב, אבא, בסדר. הנה, מה זה? לא נכנסים. לא, תלך. אוי, זה טעים. אבא, אני תקוע, הנה. למה הכל סגול? הכל סגול. בוא בן, אני אביא לך פרי. קח, תאכל, תישאר בריא. אני בריא. אני עוד פעם סגול, אני רואה פה הכל סגול, אני חולה, אבא. תביא לי עוד. יש דרך להרפות אותך? לא יודע. זהו? תביא עוד? בריא? לא, אני עדיין לא. תביא עוד. קח. אוי, שיט, אכלתי יותר מדי אקונומיקה. בואו נעלה לפה. אתה יכול ואני אביא לך עוד פרי. ופשוט נתקלח. ייי. אל תציף את עצמך, בן, אתה נכנס. זה לא בריא לך. מקלחת. לא יותר מדי בן. אני אשים לך סבון. מקלחת דם. אני אשים לך קצת סבון, הנה. ייי. חכה, אתה נכנס. מה, אני נכנס? אני עוד שנייה מת. שיט. סבון? לא. אני מת. אוקיי, אני האבא. בן, רד מיד. שיט. סתום את הפה שלך כבר, מפגר. סתום את הפה שלך. זבל. מה? לאן אתה הולך? בן, לאן אתה הולך? בן. אני שונא אותך. מים. חלמות. מה אתה עושה? מים. תפסיק את המים. אתה לא מתקלח עכשיו, אתה שומע אותי? אני חייב למות. לא, אל תאכל את האקונומיקה, לא.
מה זה? בטריה? קליע של אקדח? ניקח את זה. תראה מה זה. רגע, מה זה הדבר הזה באמת? מה זה? תביא לי שנייה. לייזר. מה אתה עושה? What the shit? מה זה הלייזר הזה? עכשיו אתה תשאת לי. קח, תפוס את זה, תפוס. אופסי, הפלתי את כל הדברים בחדר, לא מעניין אותי. בוא נשחק קצת בכדור. רואה את זה? כן. קח את זה. מזלג. עכשיו, בוא אחריי. מזלג. נכון, אתה רואה את זה? פה תראה, זה ניסוי מטורף. זה מטורף? שים את המזלג בתוך החורים. זה חלום שמתגשם. את המזלג בתוך החורים, אוקיי? בפנים? כן. ללחוץ? כן. ללחץ. כן. What the shit? טוב, אני אביא לך לאכול, אוקיי? כן. הנה, קח צלחת. אני רוצה סלמון. סלמון? כן, סלמון. הנה, יש לי פה קצת סלמון. בואו נבשל אותו במיקרו, בסדר? יאללה. בואו נעשה איזה, נגיד דקה. יש לך עוד שעה אחת. אוקיי. אין לך עוד הרבה זמן. 10 שניות. מוכן? אני אביא לך אוכל. אוכל. הנה הסלמון. הנה. זה עשה לך משהו רע? אני לא מרגיש טובה, במה נתת לי לאכול? סלמון? אני הורס את כל המקום פה. אוקיי. אני מלנסוע במכונית. יו, אתה חייב לבוא איתן לראות, סקל. הכל פשוט הפוך כאן. שיארס הכל, אני עומד להרוס עוד יותר, אני נכנס למכונית ואני מתחיל לנוק בה. בואו אולי נהרוס את הבית, נזרוק הכל, אתה בא? נהרוס את הבית נהרוס את הבית. בוא נזיז עכשיו קצת את הטוסטר. נשים את זה בתוך מקרר. הנה, אוכל גיי. יאללה. צלחות נזרוק בכל עבר. נפיל את הפח זבל. כל הזבל על הרצפה עכשיו הולך. חכה, אני אוציא קצת מהזבל. יואו, אני שפחת. שים את האוכל על הרצפה. כן, אני אשים את הסלמון. יש כאן נר בתוך המקרר. הנה הסטייק, הנה זה. נפתח את התנור כמובן. נדליק אותו הכי טוב. צריך גם את ניקח את הרדיו, נזרוק. ניקח את כל הארונות. הכל שבור, נהרוס לאמא את החיים. נבוא לפה. אני אוהב להרוס לאמא את החיים. נשים את זה פה, נשים את זה מהכאן. אוקיי, יואו, אתה לא מבין איך זה נראה, זה נראה כזה נפלתי. יואו. אני רואה את זה עכשיו מבט מרחוק. אז כן חברים, תודה שצפיתם. אם נהנתם מהסרטון הזה, ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אז רק תכתבו בתגובות. מקווה שנהנתם, לייק, סאב, ויאללה ביי. ביי.